שלום לכם, צופי ערוץ טוב, אני כאן חגי לובר, מראיין, ואנחנו מזמינים אתכם להצטרף אלינו בערוץ יוטיוב, להצטרף אלינו בכל המדיות החברתיות שבהם אנחנו נמצאים. והיום אנחנו עוסקים בנושא של עלייה לארץ, אבל דווקא לא עלייה שבהכרח אנחנו מוחאים עליה כפיים. מלחמת רוסיה ואוקראינה יצרה מצב שבו יש הרבה אנשים שמעוניינים לעלות לארץ, אבל חלק מהם לא יהודים. ואנחנו אומרים שלום ללאה אהרוני מארגון עם אחד. שלום לך. אתם ארגון שעוסק בקשר תפוצות ומדינת ישראל, ואתם גם עוסקים בעלייה לארץ. אני רוצה לשאול אותך, האם התופעה הזאת באמת היא תופעה גדולה? יש הרבה אנשים שעולים אלינו מהמקומות האלה והם לא יהודים. אז כן, בשנה האחרונה המספר עומד על יותר מ-70%. זאת אומרת, יותר מ-70% מעולים שמגיעים מרוסיה ואוקראינה, הם מגיעים לכוח חוק השבות. צריך להבין שבחוק השבות יש הגדרה ליהודי, לפי חוק השבות היהודי זה מי שאמא שלו יהודייה או הוא התגייר, ויש סעיף הנכד והוא לא בן דת אחרת. והוא לא בן דת אחרת. נכון. וזה מעניין שבן דת אחרת מתייחס רק ליהודים לפי ההלכה ולא לנכדים של יהודים. כן. ויש סעיף הנכד שמכוחו גם בן או נכד או בן זוג של יהודי יכול גם לעלות לארץ, וכ-70% מאלה שעולים בשנה הזו מגיעים מכוח חוק השבות, סעיף הנכד. 70% מכוח סעיף הנכד, זאת אומרת הם מצהירים שסבא שלהם היה יהודי, וגם מביאים הוכחה, ואז כל המשפחה עולה, ולכן זה 70%, נכון? נכון. אבל בעצם מה ניתן לעשות? הרי זה החוק. החוק אומר, יש את סעיף הנכד, אז בעצם כל המאבק שלך או של ארגונים כמוך, זה לשנות את החוק בעצם, לא? אז יש בה שני חלקים. קודם כל זה לא התחיל רק עם המלחמה, זה המצב בשנים האחרונות, כבר כמה וכמה שנים, אלה הסטטיסטיקות, ולפי נתוני משרד הפנים, יותר מחצי מהאנשים שעלו מהתחילת המלחמה כבר לא נמצאים בארץ. לא ברור האם הם עזבו זמנית, או האם הם עזבו לגמרי, אבל אנחנו בהחלט ערים לתופעה שאנשים מגיעים לארץ, לוקחים את הדרכון הישראלי, ומשכים אותו הלאה למדינות אחרות, שלהם הם לא יכולים להיכנס רק עם הדרכון הרוסי, אז זאת תופעה מאוד מצערת שחייבים לשים לסוף, ולגבי סעיף הנכד בהחלט יש מה לעשות כדי לשנות את המצב. הרי החוק עבר בשנות ה-70, כשאף אחד לא צפה שאי פעם ירצו להגיע לארץ נכדים שהם, הרי גם הישראלים לא רצו לגור פה בשנות ה-70, ונוצרה תופעה שהיום ישראל היא מדינה מאוד מאוד אטרקטיבית להרבה אנשים, ואפשר לשנות את החוק, אפשר לצורך העניין, ליצור לחוק חקיקת משנה, דרך אגב היא לא קיימת, זה חוק מאוד הצהרתי של כמה שורות, שהוא לא מסביר את התהליך של קבלת האזרחות, אז בהחלט אפשר להכניס חקיקת משנה, כמו לדוגמה בארצות הברית, אם אתה רוצה לקבל אזרחות, אתה צריך לגור שם 5 שנים, לעבור מבחן אנגלית. כן, אבל זה, את יודעת, ההשוואה לארצות הברית היא קצת לא הוגנת, בגלל שאנחנו מראש חוקקנו את חוק השבות כדי לאפשר ליהודים לבוא לכאן, ואת בעצם מציעה לעשות הפרדה בין יהודי שהוא יהודי לפי ההלכה, לבין יהודי שהוא מכוח סבא שלו וכו'. והשאלה היא אם ההבחנה הזאת באמת תהיה מקובלת. אז זו שאלה, צריך באמת להגיע להסכמה, אבל רק לסבר את האוזן, יש היום בעולם 10 מיליון אנשים שהם זכאים לעלות לארץ לפי סעיף הנכד שהם אינם יהודים. וואו. 10 מיליון איש, זאת אומרת, כן, זה יותר מיהודים שזכאים לעלות לארץ. ונכון שהיום הנכדים האלה מניו יורק ומלונדון לא דופקים על דלתה של מדינת ישראל, אבל השאלה היא מה יקרה במצב גיאופוליטי אחר בעוד 5 או 10 או 20 שנה, שאנחנו לא צופים אותו היום, אבל יכול בהחלט לקרות, ומדינת ישראל צריכה לקבל החלטה, מהי מדיניות ההגירה שלה, בצורה שמותאמת ל-2023 ולא ל-1970. זאת אומרת שאת מציעה שמי שיוכל לבוא אוטומטי, שזה את ודאי לא מתנגדת לזה, כל יהודי שהוא יהודי על פי ההלכה, גם אם יש 10 מיליון, גם אם יש 20 מיליון, יש להם מקום פה בארץ. את מציעה לעשות חלוקה שבג"ץ לא קיבל אותה, ואני די מסופק אם באווירה הכללית שיש במדינת ישראל, מישהו יקבל אותה, ואני אשמח אם תאירי את עיניי, חלוקה בין מי שיהודי על פי ההלכה,
לבין מי שיהודי, על פי הכרתו ועל פי תחושתו ועל פי מחשבתו, וכבר אני משמש כפה לאנשים שכך יטענו, ורוצה לעשות שירות בצה"ל ורוצה לתרום למדינה, אבל הוא רק לא יהודי על פי ההלכה. והשאלה שלי אלייך, איך תצליחי באווירה הקיימת לשכנע אנשים, ובייחוד את בג"ץ, לעשות את החלוקה הזאת? קודם כל אני רוצה לדייק שההגדרה הזו זו לא רק הגדרה הלכתית, זאת גם הגדרת החוק. זאת הגדרה של חוק השבות מיהו יהודי, אז זה דיוק נכון. דבר שני, בסוף אנחנו צריכים להבין שהמדיניות ההגירה של מדינת ישראל היום היא מעוותת לגמרי. היא מאפשרת מצד אחד לאנשים שאין להם כמעט כל קשר ליהדות, לעלות לארץ בקלות בלתי נסבלת, לקחת דרכון ישראלי ולהמשיך אותו לגרמניה או דובאי או קנדה, ומצד שני ישנן קבוצות מאוד משמעותיות של יהודים שרוצים לעלות לארץ ומאוד מתקשים לעשות זאת. לדוגמה, יש קבוצה די גדולה של גרים לפי ההלכה, שמוכרים על ידי הרבנות הראשית, שהגיעו לארץ, ומשרד הפנים סוחב את התיקים שלהם לפעמים שנה ויותר, ולא מאפשר להם להתאזרח. אז, וזאת רק דוגמה אחת, יש עוד קבוצות כאלה. אז אני חושבת שמדינת ישראל צריכה ליצור לעצמה מדיניות הגירה הרבה יותר הגיונית ומתאמת לשנות ה-2023, שבאמת תשקף את מה שאנחנו רוצים להשיג כמדינה. כן, אבל עדיין את לא אומרת לי איך תצליחי לשכנע באווירה הקיימת שמי שמזדהה עם מדינת ישראל, לא דווקא עם יהדות, מזדהה עם מדינת ישראל, רק אמא שלו לא הייתה יהודייה, אלא סבא שלו היה יהודי, איך תצליחי לשכנע שהוא לא זכאי לחוק השבות? אז בוא ניצור תהליך שאותו אדם באמת יראה את רצינות כוונותיו, שיגור פה 3, 4, 5 שנים, שיעבור מבחן של התרבות הישראלית, שיעבור מבחן עברית, ואז באמת נראה שהוא באמת רוצה להשתקע פה ולגור פה, והוא באמת קושר את גרלו לעם הישראל, ואז נוכל לתת לו אזרחות אחרי 3, 4, 5 שנים. וזה יסנן את כל אלה שמשתמשים בישראל כנקודת מעבר, בדרכם למדינות אחרות. שזו בעיה אחרת, כי זאת בעיה שיכולה להיות גם ליהודים. יהודי שנולד לאם יהודייה, מגיע לארץ רק איזה מין קרש קפיצה, לקבל דרכון ולעבור לגור במקום אחר. והשאלה היא איך את מתמודדת עם זה, איזה הצעת חוק את מציעה שיהיה, שהוא יקבל את כל סל הקליטה ואת כל ההכרה שלו כיהודי, שבא לכאן ואת האזרחות אחרי מספר שנים, זה מה שאת מציעה גם אם הוא יהודי? לא, אני מציעה לחלק בין היהודים לפי חוק השבות לבין זכאי לפי סעיף הנכד. בסופו של יום מדינת ישראל הוקמה כמדינת העם היהודי וכמדינת מקלט לכל יהודי, ולכן מי שהוא יהודי לפי הגדרת חוק השבות חייב לאזרחות מיידית. כן. אבל לצורך העניין, אם ישראלי מתחתן היום עם נתינה זרה, אז עד שהיא תקבל אזרחות היא צריכה לעבור תהליך מדורג שהוא די ארוך. לעומת זאת, אשתו של נכד של יהודי שמגיעה לארץ מקבלת אזרחות למחרת. זאת אומרת, אין שום היגיון במדיניות ההגירה של מדינת ישראל, היא מעובדת וצריכה תיקון. וכשנבין את זה, אז נוכל באמת לקיים שיח ציבורי על מה התיקון שנדרש. אני מבין. טוב, אני מקווה שבאמת, שוב אני אומר, באווירה הציבורית שקיימת, נצליח להעמיד את חוק השבות על ההלכה שלו, ולעשות חלוקה בין יהודים לבין לא יהודים, לבין כאלה, או לפחות מי שרק סבא שלו היה יהודי. אני מקווה שנצליח, ואני מניח שהארגון שלך תורם לכך. אז אני מאוד מאוד מודה לך על הרעיון הזה, ושנצליח כולנו. תודה רבה לך. ותודה רבה לכם, צופים יקרים, ואנחנו שוב מזמינים אתכם להצטרף אלינו כמנויים, לראות אותנו ביוטיוב, לראות אותנו באתר שלנו ובשאר המדיות החברתיות. תודה שהייתם איתנו, כאן חגי לובר, שיהיה לכם יום נעים.